מה המהות של זה? שיש לך שכל. לא אכפת לי, תהפוך טוב לרע. אולי תהפוך טוב לרע כי אתה לא מזדהה עם דברים. אולי שיטה שלך שאתה לא מזדהה עם דברים. ואז אתה נאחז בלא להזדהות, ולכן אתה הופך את הדברים מטובים לרעים, מרעים מטובים. מי מה שהתקדמת? אתה צריך גם כן בסוף כן להזדהות, ולהפוך רע לרע וטוב לטוב. אתה צריך להיות מסוגל להפוך רע לעוד יותר רע, וטוב לעוד יותר טוב. אבל קחו נגיד דוגמה, נגיד שהיא אומרת, אני בן אדם הופך טוב לרע, רע לטוב, אבל קודם כל זה מגניב. ביחס לזה שלפני כן הוא לא ידע לעשות את זה, ועכשיו הוא יודע לעשות את זה, זה מגניב. אבל השאלה אם זה המדד. אז זה לא בהכרח, למה זה לא בהכרח? כי זה לדוגמה, כי אם לדוגמה, מה אמרתי עכשיו? אני בן אדם הופך רע לטוב, טוב לרע, אבל מי אמר בכלל שזה האידיאל? אולי האידיאל זה להפוך טוב לעוד יותר טוב ורע לעוד יותר רע. עכשיו, אם היה אידיאל מוגדר, בסוף אתה צריך את כל הרע להפוך לטוב, ואת כל הטוב להפוך לרע, נניח. או את כל הדברים להפוך לטוב. אם זה היה האידיאל המוגדר, אז ביחס אליו אני תלמד, ככל שאתה חושב שאתה עושה אותו יותר, נניח. וגם מה זה לא בהכרח נכון? כי איך תדע שאתה עושה אותו נכון? אני חיפשתי אותו פרמטר שלא ניתן לזייף אותו. בסוף זה תלוי בכמה שכל יש לך בראש. אם יש לך מספיק שכל בראש, אז ממילא אתה גם יודע להפוך. מה אמרתי לה? זה המשך של משהו שדיברנו לפני יומיים. תכף נסביר עוד פעם. עכשיו ככה, אז המדד הוא לפי כמה שכל יש לבן אדם בראש. זה המדד. כי אם יש לבן מספיק שכל בראש, אז ממילא מחויב שהוא ידע להפוך טוב לרע לטוב, ומחויב שהוא גם יודע לאזן את זה עם מצבים שהוא יכול להפוך רע לעוד יותר רע וטוב לעוד יותר טוב. והוא גם יודע לא להיחס בזה ולא להיחס בזה, והוא יכול לראות שזה אותו דבר ויכול לראות מלא דברים. אבל אם אין לו שכל, אז לא משנה מה הוא עושה, הוא ייפול איפשהו. כאילו, מי שאין לו שכל, לא משנה מה הוא יעשה, לא משנה, שנייה, לא משנה. לא משנה לאיזה עושר הוא יגיע, הוא יתקע שם. למה? כי אין לו שכל להיות מסוגל להתחבר גם להפך. נגיד, מה שאין לו מספיק שכל, והוא פתאום מתחיל לאהוב את כל הדברים בעולם, הוא ידפק, לכאורה, מה הבעיה? הוא מתקדם, הוא אוהב את כל הדברים בעולם. אבל מצד שני, אם אין לו מספיק שכל, הוא יאבד את המשמעות של החיים, כי אם הוא אוהב הכל, אין לזה שום משמעות. אז הוא צריך עכשיו שכל כדי להיות מסוגל לראות ששנאה זה גם אהבה, אז הוא מסוגל בכלל, או אהבה זה גם שנאה, ואז להיות מסוגל לבוא גם להפך כדי נגיד להמשיך את החיים. המחויב הוא שכל. מי שאין לו שכל ולא יכול לראות שדבר והיפוכו זה אחד, לא במובן של זה רק אחד, אלא במובן שזה כאילו אין הבדל בין, אין הבדל יש הבדל, מי שאין לו את השכל הזה, לא משנה איך הוא סובב את זה, הוא תקוע, הוא תקוע. ולכן, עכשיו, ולכן המחויב הוא בסוף שאתה צריך שיהיה לך שכל. כשיהיה לך שכל, מה זה אומר שיהיה לך שכל? לא איך אתה יודע שיהיה לך שכל, אלא מה זה אומר שיהיה לך שכל. אז מה שאמרתי זה אומר שאתה מבין הכל, בסדר נניח, אבל מה זה אומר פשוט שיהיה לך שכל? שבן אדם מבין את המוח של עצמו. אתה חי עם עצמך, כל התחושות שלך נובעות מהצורה שאתה חווה את המציאות, ומה שאחראי על כל, מה שאחראי על כל הדברים זה השכל שלך. להבין את השכל זה אומר להבין בדיוק איך אתה חושב ב-100%. עד אז, עד שאין לי את כל השכל הזה, עד אז גם אני לא יודע איך אני התקדמתי. נכון, קודם כל זה... יש לי פרמטר של עוד שכל. לא, יש בעיה אחרת, הבעיה היא אחרת. הבעיה היא שאתה גם אם אין לך שכל, אתה גם יכול לחשוב שיש לך ואין לך. בדיוק, צריך שיהיה עד הסוף. אז כאילו לא נתן לי... שנייה, רגע, שנייה, לא. אז קודם כל אתה צודק, אין תשובה מוחלטת, אבל בכל זאת חיפשתי פרמטר שקשה לזייף אותו, כי לדוגמה, להעמיד פנים שאתה שמח זה קל. לשכנע את עצמך להיות שמח ובאמת לשמוח, נגיד שזה גם קל. לשכנע את עצמך לשנוא אנשים, נגיד שזה קל. לאהוב אנשים, נגיד שזה קל. אבל מה אי אפשר לזייף? שכל, מה זאת אומרת שכל? לדוגמה, נשאל אותך משהו, תמצא מה הנחות יסוד שלו. זה מאיפה תזייף? אם אתה לא מבין איך הדברים עובדים, אתה לא יכול לזייף, אתה לבדוק מה הנחות יסוד ועל מה מבוססות הנחות יסוד, ותעשה לי את זה בשלוש רמות. אם אין לך שכל, דוגמה, נגיד נביא לך איזה סיבה. נגיד דוגמה, נביא לך משהו, נשאל אותך האם ההפך שלו נכון באותה מידה, ואז או שתוכיח שההפך נכון באותה מידה, או שתוכיח שהוא לא נכון באותה מידה. צריך להוכיח, לא תמיד ההפך נכון באותה מידה. אולי מבית מסוים הוא לא נכון באותה מידה. אולי מצד ההגדר הוא לא נכון באותה מידה. זה דברים שאי אפשר לזייף אותם. יש הרבה דברים שאפשר לזייף. עכשיו, זה בן אדם מול עצמו, כי יש מלא אנשים שהגיעו, בסדר, יסמו, הגיעו, כל מיני כאלה, במרכאות. שזה סבבה, אם טוב להם, בהיבט שהם רצו שיהיה להם טוב ועכשיו טוב להם, סבבה, הכל זה בסדר. אבל זה דברים שהרבה אנשים בהרבה מקומות אומרים, הבנו, הגענו, עשינו, כל מיני סיפורים.
יש אבל פרמטר אחד שאי אפשר לזייף אותו, שכל. קח תהליך, תפרק אותו לגורמים. מה המהות שלו, מה המהות של המהות שלו, כל הסיבות והתוצאות, כל הגורמים. קח תוצאה, מה הנחות, איזה סיבות יכלו להביא לו תוצאה, האם מחויב שזה הסיבות, אולי יש עוד סיבות. הסיבות האלה מחייבות התוצאה הזאת, אולי הן לא מחייבות התוצאה. הדברים האלה זה דברים שאי אפשר לזייף אותם, אני לפחות לא מכיר דרך לזייף אותם. כי שכל לא שיש לך או שאין לך, זאת אומרת, בהנחה שפיתחת אותו, אז יש לך, לא פיתחת אותו, אין לך, כי בפוטנציאל יש לכולם שכל, השנה הם פיתחו אותו והשתמשו בו. עכשיו, אם פיתחת את השכל שלך ויש לך שכל, גם אם רע לך התקדמת, למה כי אתה בכיוון? נגיד שבאם הכי בדיכאון בחיים, בסדר נניח, אבל יש לו שכל מאוד חזק. אז הוא מתקדם דווקא, למה הוא מתקדם? כדי שהוא בדיכאון, זה לא אינדיקציה על כלום, יכול להיות שבעוד שנייה אחת הוא פתאום מתהפך למשהו לטוב אינסופי, נניח אם יש כזה דבר. אתה מבין מה אני אומר? עוד פעם, זה נכון שבאידיאל המטרה היא להביא אותך למצב הטוב האופטימלי, זה נכון. אבל לבדוק את זה לפי אם טוב לך או רע לך, מאיפה אתה יודע? יום אחד נגיד הכל, אתה בריא, יום אחד פתאום תהיה חולה, פתאום יהיה לך רע, אז מה זה אומר שהלכת אחורה? אני אחדד עוד דבר, שאומר התקדמת, הכוונה התקדמת, מובן שאי אפשר משם ללכת אחורה. אם אתה אומר, נגיד לפי טוב ורע, אז אם הוא טוב לך, מחר רע לך, אז מה זה אומר שהלכת אחורה? אם אתה יכול ללכת אחורה, אז לא התקדמת. אני מדבר על התקדמות שלא ניתן ללכת ממנה אחורה. התקדמות מוחלטת. בסדר? עכשיו שכל, עכשיו הפעמים נגיד אתה הולך לפי תחושות של טוב ורע, אז אולי היום טוב לך, מחר רע לך, אבל סדר, טוב, עכשיו חזרתי אחורה, התקדמתי, חזרתי אחורה, התקדמתי. ופתאום נגיד הייתה לך גישה להזדהות עם דברים, פתאום אתה לא מזדהה עם דברים, התקדמתי, התרחקתי. שכל, אי אפשר ללכת אחורה, ברגע שהשכל מתפתח, הוא לא יכול ללכת אחורה, אלא אם כן אתה משתגע. אבל בהנחה שאתה נשאר דאטה, והשכל שלך פתאום מבין רמת עומק מסוימת, אין אפשרות שהשכל הולך אחורה. מה זה בהנחה שאתה משתגע? למה אתה משתגע? לא, אתה לא יכול להשתגע מצד האמת. שנייה אחת. טוב, הבנו את הנושא הזה? אתה הבנת? אנחנו דיברנו פה על מה המדד להתקדמות. המדד להתקדמות הוא כמה שכל יש לך בראש. עכשיו עוד פעם, ולמה דווקא המדד הזה? למה לא מדדים אחרים? ולכאורה הייתה עוד שאלה, המדד האופטימלי היה כמה טוב לך. כי אם המטרה הסופית היא שיהיה לך טוב, אז בוא נגיד שהמדד הוא לפי כמה טוב לך. עכשיו דרך אגב, בספר להיות אלוהים, בפרק הראשון, מה כתוב את אותו דבר? כתוב שהמטרה היא שיהיה לך טוב, אבל הדרך הכיתה שיהיה לך טוב זה באמצעות שיהיה לך שכל. יש הרבה אנשים שאין להם מספיק שכל, אז הם יגידו לא נכון, אפשר שיהיה לך טוב בלי שכל. אבל לא משנה, השאלה גם מה הגדרה של טוב וכו', כל מיני עניינים. אבל בגדול, המטרה היא שיהיה לך טוב, כי אם לא טוב לך, מה זה משנה? ומצד שני, הדרך היחידה שיהיה לך טוב זה על ידי שיהיה לך שכל. מה זה אומר פעם שכל? עכשיו, מה האינדיקציות לשכל? זה מה שאמרתי? כמה היפוכים אתה רואה, איך אתה מנתח דברים, באיזה מהירות אתה עושה את זה, כמה זה בא לך טבעי, כמה אתה טועה וכו' וכו'. אבל המהות של זה היא, המהות, כאילו מה זה נותן שיש לך שכל? המהות היא שאתה מצליח להבין את כל ההנחות יסוד של עצמך ואתה יכול לראות אותם עד לרמה שאתה, נגיד, אתה רוצה משהו או לא רוצה משהו, חווה תחושה מסוימת, טובה או רעה, ואתה יכול לראות את כל ההשתלשלות של ההנחות יסוד עד להנחת יסוד הראשונה בכל ההנחות יסוד שלך ולראות שגם היא לא מחויבת, ואז אתה יכול לבחור האם להאמין לזה או להטיל בזה ספק, כרצונך החופשי. זה הרעיון. מה מגניב? בסדר, אבל צריך לעבוד על זה. טוב, הבנו, אבל עוד פעם, צריך שכל. כל שאר האינדיקטורים יכול להיות שמתאים אותך. כשאתה רואה מישהו, לא משנה מה הוא מספר לך שהוא הביא, למה את זה וזה וזה, סיפר לך שקראת כל הספרים 100,000 פעמים. סיפר לך שהוא יישם את כל העצות מאלף פעמים, או סיפר לך שהוא לא יישם את העצות, לא משנה. אתה רוצה לבחון לפי השכל, תבחן. ועכשיו זה עובד ככה. אם
יש לו שכל, אולי הוא הבין. אם אין לו שכל, הוא בטוח לא הבין. עכשיו, אם אתה לא רואה שלמישהו יש שכל, זה לא אומר שאין לו שכל, יכול להיות שהוא מעמיד פנים שאין לו שכל. אבל בהנחה שאתה חושב שמה שאתה רואה זה נכון, ואין לו שכל, אז הוא בטוח לא הבין. אם יש לו שכל, אולי הוא הבין. אם אין לו שכל, הוא בטוח לא הבין. אולי הוא הבין דברים אחרים, אבל מה שאני מסביר הוא לא הבין. אם אתה רוצה לבחון אותו, עכשיו אתה יכול לבחון אותו רק לפי השכל שלך דרך כלל. אז אתה יכול לבחון אותו ביחס לשכל שלך, לדוגמה, תביא לו איזה בעיה שלך, ודרך הוא מנתח אותה. אם אתה חושב שהוא מנתח לך אותה בצורה יותר מפרק לך אותה יותר או משהו כזה, אז כן, אם לא, אז זה מה לעשות. הוא תקוע איתך, לא משנה מה הוא מספר. כן, מה אתה אומר? שאלה, נניח בן אדם, עשה עם עצמו זה נניח תרגולת, מה נניח עשה מדיטציה, נניח מדיטציה, בסדר? נניח מדיטציה, הוא כל הזמן מסתכל על המחשבות שלו, הוא אומר, אני זה לא המחשבות. מסתכל על המחשבות זה לא נקרא מחשבה, זה המחשבה. בוא נזרום איתך, נו, בשביל המשחק מילים. משחק מילים, כן. והוא עולה והוא חוקר את זה, מסתכל עם השיטה הזאת. הולך, הלך, הלך, הלך עם זה באמת עד הסוף, הגיע איתה באמת לזה, הגיע לנקודה הזאת של המדבר עליה. איזה נקודה? נקודה שממנה... מה זה קשור למסתכל על המחשבות עכשיו? לא משנה, מה שאני רוצה לומר, שהוא לא בהכרח עשה את הפינג פונג הזה של לראות את ההפך פה, לראות את ההפך פה, לראות את ההפך. הוא עשה, הלך בשיטה מסוימת, הלך איתה עד הסוף. והוא לא הפעיל את השכל שלו, הוא אומר... בלי שכל. הוא עשה את זה בלי שכל. באופן יחסי בלי שכל. הסרט פעולה, פעולה אחת, פשוטה, כמו בראש, בלעת, טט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 
למרות זאת, יודעים מה אתה צריך להביא. אתה צריך לשאול את השאלה אחרת. אתה שואל, אתה מניח הנחת יסוד. אתה אומר, אם מישהו הגיע לסוף בלי להשתמש בשכל, האם יכול להיות שהוא הגיע לסוף? אתה סיפר את הסיפור, מה המהות של הסיפור? זאת אומרת, נניח שמישהו הגיע לסוף בלי להשתמש בשכל. האם יכול להיות שהשכל שלו לא יתפתח? כן, משהו כזה. אז תפעל, צריך לשאול אחרת, האם אפשר להגיע לסוף בלי להשתמש בשכל? אפשר. כי אני טוען שאי אפשר. הוא נגיד לדוגמה, מה נגיד להסתכל על המחשבות שלנו בחוץ? לא, הוא רק משהו, אבל לא רק... רגע, למה אפשר? מה זה אומר? רגע, למה אפשר? אני מה זה אומר, אני לא יודע מה שאתה אומר, מה זה אומר. למה אפשר אבל? עמדנו פה שגם אם נזרוק את כל השכל אפשר. לא, אבל השאלה מה זה אומר פרקטית. השאלה מה זה אומר פרקטית אבל. אני, מה מסובך? הבנתי על מה שאתה אומר בגלל. מה זה אומר לזרוק? אתה יודע מה זה אומר לזרוק את כל השכל? זה אומר לקחת את הדבר שאתה הכי בטוח בו ולא להאמין בו. אבל אתה צריך להבין מה אתה הכי בטוח בו, אתה צריך לראות איך זה משתקף לך, אתה צריך שכל לראות איך זה משתקף לך בכל מחשבה. אתה צריך שכל מחשבה שאתה חושב, לראות את כל ההשתלשלות של כל המחשבות עד למחשבה הנמוכה ביותר, שהיא שורש השכל שלך, ולראות מה יש לפני כן, וזה נקרא לזרוק את השכל. מה זה לזרוק את השכל? שאתה יוצא מהשכל. אבל אתה צריך המון שכל כדי לצאת מהשכל, איך תצא מהשכל? אתה צריך שכשיש לך מחשבה אני רוצה X או אני לא רוצה X, לראות את כל ההשתלשלות של כל המחשבות עד ההתחלה, ולגיד, ומי אמר שזה נכון, ודרך מי אמר שזה נכון לצאת החוצה, או האם זה באמת ככה ולצאת החוצה. אבל אתה צריך בשביל זה שכל. מה שאני רוצה להגיד זה כל התורות המזרחיות, המדיטציות, שאיפה שאני למדתי, תמיד דיברו איתי לא להשתמש עם המחשבה, המחשבה זה הדבר הכי גרוע, ואותה צריך לזרוק. ואמרו לך, זה לא במחשבה, וכשאמרו לך, זה לא היה מחשבה. לא, אז אני מראה לך משהו שאני... לא, רגע, לא הבנתי, אבל לפני כן, אבל לפני כן, לפני כן. אבל גם זה מחשבה, אז למה אומרים לך להשתמש במחשבה? זה גם מחשבה. זה כמה תשובה שלהם. זאת מחשבה, אתה צודק. תתחיל עם זה, תגיע לסוף, גם אותה תזרוק. אוקיי, ואיך אני אזרוק אותה בסוף? באמצעות מה? זה יזרק בעצמו. אוקיי, סבבה, תעשה את זה. מה שקורה, זה משנה. לא משנה, מה זה משנה? זה לא באמת משנה. אני גם חושב, זה לא באמת משנה. תעשה את זה, טוב לך, סל. מורים הכי גדולים, מורים, יש מורים רוחניים ענקיים בכל ההיסטוריה שהם דיברו על זה.
ואיך לעשות את זה בצורה הזאת, שכל הזמן להילחם במצב שהמחשבה עולה, לזרוק אותה, לא לתת לה, לא להבין אותה, לא להיכנס אליה, לא, זה לא זה. אבל אתה מבין את החיסרון של זה? נניח שזה נכון. יש שתף, מה הכוונה? שאתה לא מזדהה נגיד עם מחשבות, אז איך אתה חי? אתה לא רוצה לחיות? כאילו, מה הרעיון? שלא תחיה? לא, זה רק כזה, זה נכון. כשתזרוק, אתה צריך לחזור חזרה ולחיות. איך כל זה יקרה, אני לא יודע. הם אומרים כאילו רק את ה... לפי מה שאני מבין, רק את הסוף של העניין, הסוף הוא אותו דבר, אבל בדרך אין דרך. מה אני אמרתי? מה אני אמרתי? כן, מה אתה אומר? זה מזכיר לי את מה שאתה אומר לפעמים, דוגמה, מה שאני זוכר. לגבי העניין הזה, שדוגמה, אתה אומר, מישהו אומר דוגמה, זה לא אני מחליט, זה המציאות. המציאות פה הופעה עליי לעשות מה שאני עושה. ואז אתה חווה את עצמך כמציאות. אז גם, אז אפשר לשאול, מה, אתה לא תחיה את עצמך כבן אדם, אתה חווה את עצמך כמציאות. מה? יש את העניין הזה, שאני... יש עניין כזה, כן, לא, מה? אז אתה יודע מה אתה אומר בכלל? תסביר, כן. יש את העניין הזה שבאים ואומרים, כל הדברים זה בכלל, אני, אין לי בחירה, אין לי כלום, בחקירות, מסתכלים על הרצון, אומר, זה המציאות. אז אני שלך הופך להיות אני של המציאות. נניח. אתה הופך להיות אני שלך בתוך בן אדם, הופך להיות חוויה של מציאות ש... נניח. כאילו אתה, אוקיי, הבנת מה אני מתכוון? אוקיי. אז עכשיו אפשר להגיד כן, אוקיי, אז אם אני בשיטה הזאת שאז דיברת על התהליך הזה, גם אז אפשר להגיד טוב, אז מה אם אתה בן אדם? אתה לך כבן אדם? מה, אתה רק כמציאות? לא הבנתי, מי אמר שגם לחיות כמציאות זה טוב בכלל? אני לא אמרתי. אבל יש להגיד כזה. אני אמרתי לך, תדקה שם. לא, נכון, אני מסכים איתך. אני אומר שזה תהליך דומה במובן מסוים. של כניסה פנימה, ושם עדיין... מה מסובך? בוא נלך בפשוט עוד פעם. מה בן אדם רוצה בפשוט, ילד קטן, לפני שלימדו אותו מלא דברים, מה הוא רצה להרגיש טוב, מה זה טוב שאלות מה שהוא רוצה, בפשוט, לא אסבך, לפני שהוא, היה לו בפשוט, יש לו התניה בסיסית, שלום, אני רוצה שיהיה את מה שאני רוצה. למה אני רוצה את זה? לא יודע. מה אני רוצה, מה אני רוצה מחר? לא יודע. אבל אני יודע שרוצה שיהיה את מה שאני רוצה. זה התניה הבסיסית, הבסיסית בפשוט אצל כל האנשים בעולם. עכשיו, דרך זה נוצר המנגנון של טוב, רע, אהבה, שנאה, כל שאר התחושות והרגשות. מה אני בסך הכל אמרתי? כשאתה רוצה משהו, חושב משהו, מבין משהו, מרגיש משהו, האם אתה מסוגל לראות את כל התהליכים שעברו לך במוח מהרגע שהפרוסס, התהליך הראשון של אני מודע לעצמי, רץ, עד התהליך של ועכשיו אני שונא אותו, ועכשיו אני אוהב אותו, זה מה שאמרתי. יש תהליכים, יש תהליך ראשון, אני קיים. אוקיי, אתה יודע שהמוח יודע שהוא קיים, התודעה יודעת שהיא קיימת הלאה. אבל זה מתלבשים תהליכים נוספים. ועוד תהליכים, והתניות, וסיפורים, והנחות יסוד, וזה וזה וזה, עד שזה מגיע לב, ועכשיו אני לא רוצה את זה, ועכשיו אני מאוד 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 לא רוצה את זה, ועכשיו אני מאוד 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 רוצה את ההפך, עכשיו אני מאוד מאוד רוצה את זה. זה עובדה. השאלה היא עובדתית, יכול להיות שגם, יכול להיות שכל דבר זה בפני עצמו, וזה אקראי, זאת אופציה. יכול להיות, אבל בהנחה שזה נשמע הגיוני, יש היגיון כזה. אז אני אומר, השאלה היא עכשיו שהראש שלך רואה משהו מסוים. האם אתה מסוגל לראות את כל, כשאתה אומר אני רוצה אתה מסוגל, או לא רוצה, טוב לי או לא טוב לי, האם אתה מסוגל לראות את כל השתלשלות העניינים עד למחשבה, עד להנחת היסוד הבסיסית שמעליה מושתת כל הרצון שלך? ומה יצא לך מזה שתראה את זה? שאז אם תלך עוד אחד אחורה, האם אתה מסוגל ללכת עוד אחד אחורה ולצאת מהרצון לגמרי? ואם מישהו יגיד, כן, אני מסוגל לצאת מהרצון לגמרי, אוקיי, וכשאתה עושה את זה, אתה מודע לעצמך? אם כן, אז אתה עדיין באיזה חיסרון. אתה יכול לצאת מהמודעות של עצמך לגמרי, שאתה לא יודע כלום. כי, תבינו, נגיד בי אומר, אני לא יכול לא לדעת כלום. אין, לא לדעת כלום, אני לא יכול. אני יכול לדעת שאני לא יודע, אני יכול לדעת שיש דברים שאני לא יודע, אבל לא לדעת כלום, אני לא יכול. מה זה אומר? זה בעצם אומר שהפרוסס, התהליך שנותן לו את המודעות, הוא לא יודע, הוא לא יודע איך לצאת ממנו. כאילו אומר, תראה, זה שאני יודע שאני קיים, זה אני חייב לדעת שאני קיים, אני לא יכול לדעת שאני קיים. אין לי אפשרות לא לדעת שאני קיים. זאת אומרת שכל היתרונות והחסרונות שנובעים מזה שאתה יודע שאתה קיים, מחויבים להיות אצלך. ואם יש חסרונות שנובעים מעצם זה שאתה יודע שאתה קיים, אם נניח שמעצם זה שאתה יודע שאתה קיים יש חסרונות, גם חסרונות, והחסרונות, ואתה לא יודע איך להתנתק מהתהליך של אתה יודע שאתה קיים, זה בעצם אומר שהחסרונות מחויבים עבורך, ואתה בעצם לא יכול להגיד, לא יכול לחוות שאתה בוחר אותם, כי אתה לא חווה שאתה יכול לצאת מהתהליך הזה. לעומת זאת, אם בן אדם היה חווה בחוויה הסובייקטיבית שלו, שזה שהוא יודע שהוא קיים,
זה לא מחויב עבורו, ואם הוא רוצה הוא יכול לא לדעת שהוא קיים, במובן של לא לדעת כלום, וזה אומר ממילא שכשהוא יודע שהוא קיים, אז, הוא, אז החוויה של אני יכול לא לדעת שאני קיים, היא גורמת לחוויה של אני יודע שאני קיים, להפוך להיות אני בוחר לדעת שאני קיים, או זה לא נגד רצוני שאני יודע שאני קיים, כי אני יכול, יש זה כרצוני שאני יודע שאני קיים, ויש זה לא נגד רצוני, שני דברים שונים, יש אני רוצה לרצות, ויש אני לא רוצה לרצות, שני דברים שונים, נטולים הרצון הראשון, יש משהו שם. אני רוצה לרצות, זה נשמע יותר בחירתי. נכון, אבל זה בעיה, כי היית צריך להיות מודע לעצמך בשביל לפעמים, אז בוא נניח, אם אתה חושב וחווה שאתה לא, שאתה יכול, אתה אומר, וואלה, אם אני רוצה, אני יכול לא לדעת כלום, נגיד, זה אומר שכשאתה יודע משהו, אז החוויה של, אז הוא לא מחויב עבורך, אתה יודע שאתה לא חייב לחוות אותו, אתה יודע שהוא לא נכפה עליך. זה הכל, אבל עוד פעם, בשביל זה, והם צריך להבין את המוח של עצמו, והמוח של הבן אדם הוא די מורכב, כאילו, אולי הוא פשוט, אבל הוא גם די מורכב. ואיך יודעים את זה? אמצעות פיתוח השכל. הבנה, זה בגלל זה, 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 זה בגלל מה? כלום. מי אמר נכון? לא יודע, זהו. אוקיי, זה הכל. ואז מפתחים את השכל, ומה אתה אומר? תשמע, מה שאתה אומר זה נשמע מגניב. עכשיו, אני חושב... נשמע לך מגניב. נשמע לי מגניב. לא יודע, אולי נשמע לכולם. וכולם יעשו פרצים שלנו. אז אני אומר לעצמי, אם יש לך את המפה... לך מובן לי או לך מובן כללי? לך. לי אישית. אני אוכל. אני אוכל. לא, אני אוכל את המפה. אני אף פעם לא צריך את המפה. אתה בא לך כבר את המפה. רגע, שנייה. הלאה. אני מעניין אותי, אם יש לך... שנייה. נגיד שיש מפה להפוך אותך להיות... נגיד שיש מפה שיכולה לגרום לך לעשות, נגיד... להגיע לאיזה הישג מסוים. יש מפה, כשאתה עושה את זה, אתה 100% מגיע להישג הזה, אבל אתה צריך ללכת בדרך, אז מראים לך את המפה, ואתה צריך לצעוד במפה. אין מה לעשות, מה אתה רוצה? לא, אבל מה שאתה אומר, למה? רגע, שנייה. כיוון שזה רק פעולה, שהיא פעולה של התבוננות, של שכל, לא זה. האם יכול להיות שאתה כ-GPS יכול להנחות? הנה, אתה רואה את הצומת, הלו, מה קורה בצומת הזאת? ימינה. אבל אמרו לך, כן, כן. אז בוא נעשה את ההליך. אבל אמרו לך את זה אלף אלפי פעמים, ה-GPS תבדוק מה האמת, וכל פעם תיכנס לפיצולים, אז תגיע לאיפה שתגיע. אבל אני מתברבר, איך שאני נכנס לפנים אני מתברבר. מתברבר, הכוונה, בשפה הצבאית זה כאילו, לא מוצא את המטרה. יפה, ואיך תדע, ואיך תדע אם אתה מתברבר או לא? איך נדע, אולי אתה בכלל בכיוון הנכון? אני שם, התחילה השיחה. אם יש לך יותר שכל, אז אתה מסתכל בכיוון הנכון. אם לא, גם אתה חושב שאתה לא מתברבר, אתה לא בכיוון הנכון. מה המפה אומרת? המפה אומרת, תיקח דברים, תשאל האם הם נכונים. זה הכל, זה התהליך. זה תהליך כללי, נוסחה כללית. כן, זה מאוד הזכיר לי, אמרתי לך את הקטע עכשיו. אתה הבנת, אמרתי? כן. תשאל, האם זה נכון? אני בטוח שזה נכון. אולי ההפך של זה נכון. וכל פעם שתבוא לך איזה תשובה, תבין, ומי אמר שזה נכון? ככה, בן אדם מגלה את כל ההנחות היסוד שיש מאחורי כל המחשבות שאפשריות בראש שלו. מה הגיוני? נכון, עכשיו צריך ליישם את זה. זה בעיה. זה לא בעיה, צריך ליישם את זה. צריך ליישם את זה. גם אתה תבדוק את זה, זה נכון, תבדוק את זה. כל הזמן יש לך, זה כיף גם. אני מצליח לך. מה בסך הכל אמרתי? שאתה חושב מחשבה, תנסה להבין מה קורה מאחוריה. או תבין מה קורה מאחוריה, ואז היא לא תשלוט בך. לא אמרתי אל תזדהה איתה, לא אמרתי אל תאמין בה, לא אמרתי היא רעה, לא אמרתי טובה. תבין מה קורה מאחוריה. אחר כך תחליט, אתה רוצה להזדהות איתה, תזדהה. אתה לא רוצה, אל תזדהה. זה הכל, אבל תבין מה הולך מאחורי המחשבה. איך לדוגמה, עכשיו, אז עוד פעם, אז בוא נסיים את זה, אוקיי? אז עוד פעם, ככה, המטרה היא שבן אדם מרגיש טוב. זה המחויב. האם זה באמת נכון? זה לא באמת נכון. כי בתכלס גם אנשים לא באמת רוצים להרגיש טוב. אבל נניח שהמטרה היא להרגיש טוב. בשביל להרגיש טוב, אתה צריך לדעת לשלוט במוח של עצמך, ברגשות של עצמך. בשביל לשלוט ברגשות, במה נובעים הרגשות, יש בסוף איזה פירושים שאתה מפרש את המציאות. מה תלוי בפירושים, מה שאתה מבין את המציאות. מה תלוי מה שאתה מבין? מה שאתה מבין. עכשיו, איך אפשר לשנות את מה שאתה מבין? על ידי שכל. חזרנו לשכל. איך תפתח את השכל? צריך לקחת את הנוסחה הכללית אומרת, תצמד לאמת. ותטיל ספק ותצמד לאמת. כאילו, אני יכול להגיד, אני אצמד לאמת, אבל תטיל ספק. מי אמר שזה נכון? מי אמר שזה נכון?
וזהו, עכשיו יש את השלב של התרגול. לוקחים דבר, מתרגלים, מפרקים, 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 בונים, מפרקים, בונים. לוקחים רעיון, מה הנחות יסוד שלו? אוקיי, איך זה מרכיב את הרעיון? אוקיי, פעם רעיון, מה הנחות יסוד? רעיון, מה הנחות יסוד? מחויבות, לא מחויבות, אפשריות. עושים את זה, מה המהות? מה הנחות יסוד? מה העיקר, מה תפל? מה מחויב, מה אפשרי? עושים את זה מיליון פעמים. ואז המוח מתרגל למנגנון הזה של בוא נבדוק מחויב אפשרי, מחויב אפשרי. ואז השכל מתפתח, ואז זה מגיע למצב שכשבא אומר אני ממש לא רוצה משהו, ממש כן רוצה משהו, גם את זה הוא מסוגל להבין מה עובר לו במוח, ואז הוא יכול להזדהות עם זה, לא להזדהות עם זה. הגיוני מה שאתה אומר היום. עכשיו, זה קודם כל, כל מה שאמרתי עד עכשיו, זו דעתי. עכשיו, בנוסף, יש גם כמה דברים שרבי נחמן אמר.